שלום תמר, אנחנו מאוד שמחים לארח אותך ולראות אותך. רציתי לשאול אותך, את השתתפת, האם השתתפת או שנתת הרצאה לפני כן באמצעות אינטרווייז? כן, נתתי הרצאה לפני כשנה, יחד עם עמיתות שלי מהמכללה, זה היה בנושא שותפות מכללה שדה, מה שאנחנו קוראים Professional Development School, PDS. זאת הייתה חוויה מאוד מאוד מעניינת ומהנה. היו קצת הקלות טכניות בתוכנית הזאת, אבל אנחנו החלטנו לזרום עם זה. הייתה לנו אינטראקציה מעניינת עם אנשים שלא הכרנו אותם, וגם הציעו לנו רעיונות, וגם סיפרו לנו שהם עושים דברים דומים במוסדות שלהם. כך שהיה בזה תהליך של שיירינג מאוד מאוד מעניין, וגם שמחתי שאני באתי עם עוד עמיתות שלי, ובעצם זה היה יותר אינטראקטיבי מזה, כאילו כבר לא יכול היה להיות. ואני מאוד סקרנית לגבי הפעם הזאת, כי נראה לי שהטכנולוגיה קצת שונה הפעם, אז אני סקרנית לראות איך זה יעבוד. יופי. מה את מרגישה כלפי... את לא מרגישה ניתוק מהקהל בגלל שזה דרך המחשב? לא, אני ממש לא מרגישה ניתוק מהקהל. אני המון עובדת ברשת בכלל, ואני מתקשרת עם אנשים מכל העולם בכל מקרה, והרבה פעמים די אונליין. כך שאולי בזה קצת מימד יותר פורמלי מאשר בפורומים או במיילים כאלה ואחרים. לא, אני לא חושבת שזה ניתוק, להפך, זאת הזדמנות להתחבר לאנשים מכל מיני מקומות שאין הזדמנות לראות אותם בארבע עיניים, ואני חושבת שזה מדיום מרתק ומדהים. אוקיי. באיזה תוכנות תקשורת את משתמשת? עם החברים, עם המשפחה? אני, יש לי ילדים ונכדה בשיקגו. אז אני נמצאת בפליקר הרבה מאוד כל יום, ויש לי גם איזו תוכנה שאני יכולה להסתכל ולעקוב ולראות אחרי הילדה, אני פשוט לא זוכרת כרגע איך קוראים לה. כמובן מייל, תוכנות של מייל, אני בהוטמייל, יש לנו מייל במכללה. אני לא חושבת שאני, מה שנקרא, משתמשת כבדה ומאוד מאוד מתוחכמת, ממש לא, ויש לי עוד המון המון מה ללמוד. אבל באמת, עבודה ברשת היא כלי בשבילי. היום אני נמצאת בתפקיד ניהולי, ואני חלק גדול מהאינטראקציה שלי עם אנשים בתוך המכללה, אני בעצם עושה באמצעות המיילים או באמצעות הפורומים שלנו במוסד, ואני מוצאת שזה חוסך זמן, חוסך ניירת, אנשים לפעמים עונים לי תוך כדי זה שכשלחתי להם, כך שיש לזה הרבה מאוד יתרונות. אבל יש לי עוד הרבה מה ללמוד בתחום של העבודה המתוקשבת. האם יש איזושהי מטאפורה שמתחברת לך לדברים שאת עושה באינטרנט, בתקשורת המחשבים? מטאפורה? כן. מטוס סילון. כי באמת הדבר שהכי נוח לי ומרשים אותי בעבודה הזאת זה הקצב המאוד מהיר של הדברים. ובאמת היכולת להגיב מהר והיכולת לתקשר מהר ו... לקדם את הדברים הרבה יותר מהר מה שהיה קודם. תודה. תודה. אז אני מאחלת לך ערב מעניין, כי עוד מעט ההרצאה תפתח, ובאמת שזה מעניין גם בשבילך וגם לנו. תודה רבה. לנו זה בטוח יהיה. תודה.